וואי לא שמר שבת, אבל לא מתנגד לשבת, הוא מכבד את זה, זה מה שצריכים, צריכים מישהו שמייס הנפש בשביל תאירה ואירה ושבת. דווקא במסירת נפש כזאת, אני רוצה להגיד עוד דבר. אני זכיתי, כמו שאמרתי, להיות שוכן 15 שנה ברומי שפיינשטיין וחיים וברוכה. יש כאן פסק. פסק הלכה, זה לא קנויס, זה פסק הלכה. זה רמב"ם, שמעתי את זה ברב קורנפלד, זה פסק הלכה. אני לא אומר חומרס, מי שמכיר את רבי משה יודע, אין לו מושג את אבות ישראל שהיו רבי משה. ממש מכירים את הגויים של רבי משה. אני הייתי ילד קטן, אני הכרתי גם את הנובה של רבי משה, את אבות ישראל של רבי משה, זה מאף לא ופלא. הוא היה גוי נוצום, גן הגויים, באבות ישראל, והכל נובע מהתורה שלו. אבל תשמעו מה שרבי משה כותב. הוא כותב ככה, פסק הלכה. אנשים טוענים עם שמרי תורה מצווה, זה בעניין של ראש העיר, מה זה, זה קשור, נציגים שלנו. זה רק עניין טכני, צריך אדם שידע לסלול כביש. רומי שכותב, הוא אומר שלא רק מלך בישראל, אלא כל מינוי ציבורי, כל מינוי, ראש העיר, נציג, שום כל דבר, תנאי בסיסי שאדם צריך ירא שמיים. בלי ירא שמיים זה לא בא בחשבון בכלל. הלכה, הוא מצטט, הוא מביא רמב״ם, זה רמב״ם מהלכות מלוכים. אם אדם שיש לנו מישהו ששם את תורה מצווה, זה לא רק שם את תורה מצווה, זה בן תורה, הוא שואף לתורה. והשני, זה לא ככה, לא רוצה לדבר כנגד אף אחד. אבל למה זה יש לנו רק מומד אחד שהוא בן תורה, שהוא שם את תורה מצווה, שם את תורה מצווה, זה מה מישהו שואף, הוא מייס נפש בשביל התורה. לא רק שמר, הוא מייס נפש בשביל התורה. זכינו לראש העיר כזה, אבל מה מיילה שלו? אנשים אמרו, הוא מוכשר, עושה הרבה דברים. איקה מיילה שלו, מה הוא דואג? החזון שלו, אם הוא שמע את הדרכה של גדולים, ותמיד הוא בקשר עם גדולים. אותו דבר נציגים שלנו. אני לא פוסל אף אחד, אבל מפלגות אחרות, אבל אני רק אומר, הנציגים שנמצאים כאן, ושיהיו בעזרת השם ובקדנציה הבאה, הם מודרכים בגדולי הדור. אם רוצים לדעת איך לבנות עיר, זה דווקא מי שהולך ממש כל צד ושאר עם גדולי הדור. אז ככה משה פיינשטיין כותב, הוא כותב שלכל מינוי ציבורי זה אסור, זה לא חומרה. זה ממש, זה איסור גומר, למנות מישהו שהוא לא שם את תורה מצווה, שלא יראי שמיים, לפעמים אין ברירה, בין כל, אבל כאן יש ברירה, הרי יש לנו ברירה, ומי שלא ממש את הברירה, ומי שלא עובד ומסירס, בשביל אנשים כאלו, בשביל אלו שהולכים עם גדולי הדור, חסר לו את החזון, לא יודע מה זה ראש העיר, מה זה להיות מוני הציבור, מה זה להיות שליח ציבור. אבל חוץ מזה, הוא פשוט כנגד הלכה. הוא כנגד הלכה. כך הוא משהו, פסק של המשה. נתאר לעצמנו, אנחנו לפעמים יש כאן, אני רואה, יודע, שיש כאן אנשים אפילו, למה יש להם שם רטר המצווה זה, אבל יש שם בלבור. לא יודע מה לעשות עכשיו, בזמן שפרושת דרוכם, בזמן היסטורי, שאנחנו יכולים לקבוע את הצוויון של העיר. נתאר לעצמנו, מי לא היה מבקש שהחופץ חיים, שרב משה, שהחזניש היה כאן ומדריך אותנו ומי לבחור? הלוואי. אני אומר שיש לנו את זה, יש לנו את זה ברוך השם, לא היה מן ישראל, הגדולי ישראל ממשיכים. שלוחים בדור הקודם, וכולם אומרים, הבינו שצריך בנייה כאן, וצריך מסירת נפש. אני אומר, רבן לוי יהודי ממש חלש מאוד, במסירת נפש ממש, הוא בא כאן, ועזור לנו לבנות. למה צריך גודל הדור? שמעתי מאנשים שאומרים, בסדר, שגודל הדור, דברים כאלה, צריך לדעת איזה
איזה מסכת הוא מאוד וואי, או שבעת ברכה, אבל זה שבעה זה שעניין שהוא מבחור את ראש העיר, מי? או מבחור את הנציגים של העיר, מי שיותר מוכשר, נעשה מי שיותר מסוגל, אבל עניין שאין לנו את העיניים הנכונות, הם צריכים לעיניים של הנכונות ודעת מה זה עיר, מה זה ראש העיר, ואיזה כיוון אתם הולכים. רוצים עיר, כל אחד, כל אבא שנמצא כאן, יש לו ילדים, הוא רוצה נחס מילדים, הוא רוצה החינוך ילדים, אני שואל שאלה, לפעמים בחינוך, יש כאן שאלה, מה לעשות? איזה אבא אומר לבן, תעשה ככה, ככה צריך לעשות. איזה בן אומר, מי אומר לך? מה שמעתי מהרב שלי, ואיך הוא יודע? הוא שמעתי מגדי לדור. הבן ישאל את האבא, אבא, אתה אומר לי לעשות כמו גדי לדור. הבת אומרת, אני צריך להיות מבושה כמו גדי לדור. הכל, לפי גדי לדור. למה כשמגיע לדברים מסוימים לבחירות, פתאום שכחת, שם אין כאן גדול לידור, שם אין כאן גדול לידור. אתם יודעים, הקילגו הראשון של הסקולה, גם הם היו שומרי תורה ומצוות, רק הם אומרים, רבונים צריכים, אם נפלה כפית חלבית ותוך סיר בשרי, זה צריך רבונים. אבל עניין של חיים, של לחיות, זה לא צריך רבונים, אבל צריך, אנחנו צריכים לדעת לא ככה, שכל צד ושאל אנחנו צריכים ללכת דווקא עם התורה, כי הם חיינו, התורה זה התורה חיים שלנו ממש, ובלי תורה אין לנו שום דבר, ואם רוצים לבנות דבר, אז דווקא עם התורה. ברוך השם, העיר זכתה, ממש. מי שרואה את ההיסטוריה של בית שמש, רואה שהיסטוריה אל-טבעית. מי אומר לפני 20 שנה, 30 שנה, יציבור כזה של בני תורה, של תלמידי חכמים, שרואים די תורה? מי היה מאמין? אל תרצו שהקדוש ברוך הוא יסייעתא דשמיא, אפילו ספר תורה שבהיכל זה תלוי במזל, כל שכן ההיכל עצמו. העיר, צריך לדעת, כמו שיש כאן היכל לספר תורה. כן? כל אחד מבין, היכל לספר תורה, לבנות היכל, יש הלכות, מה עושים? כל העיר, העיר צריכה להיות אכסניה של תורה, היכל התורה. למה יש היכל התורה? אם רוצים לבנות היכל התורה, דווקא, אומרים, מה מסייעתא דשמיא מיוחדת, ומה יש על טבעי, שאיך הקדוש ברוך הוא עם העיר הזאת, את הפריחה של העיר. אז אנחנו עומדים בהחלטה, מה לעשות? אז אם יש איזה ספק מה לעשות, אנחנו צריכים לבנות. כתוב בגמרא שסטירס קיינם ביניין, אני אומר קל וחומר, כל שכן ביניין סקיינם זה ביניין, כן? שרק סקיינם יודעים לבנות. מה שאנחנו חושבים, אנשים חושבים,